אם תסתכלו טוב על מה שעשינו עד עכשיו, עשינו שיווי משקל, והתחלנו לעבור להתערבות ממשלתית. עכשיו, אני לא אבחן אתכם רק על זה, זה ברור לכם. למרות שיש בזה דברים, יש כאן עוד דברים, יש כאן התערבות ממשלתית שזה דבר טוב. אתם עם מורי סיימתם עד לכאן, עד מונופול טבעי, כמובן שיש המשך. מה התוכנית שלי? מה אני רוצה בעצם לעשות? אני קודם כל, אם אני היום מסיים, לא אם, אני היום מסיים את כל הנושא של התערבות ממשלתית, והמטרה היא כזאת, איך מסיימים התערבות ממשלתית? עושים קודם כל מס וסובסידיה, מסיימים את החלק הזה, ולאחר מכן עושים קביעת מחיר מקסימום ומסיימים אותו. מניסיון שלי, חבר'ה, מה קורה? תהיו רגועים. מניסיון שלי, כל הנושא של מחיר מקסימום, העקומות השבורות והסובסידיה וזה, אנשים מסתבכים איתו, אין צדק בזה. זאת אומרת, אפשר לעשות את זה הרבה יותר פשוט, נעשה את זה היום פשוט. אז היום אני מסיים את זה. עכשיו, אני באתי בגישה שאני, נורא חשוב לי לפחות את התיאוריה של מונופול טבעי בצורה מאוד קצרה, בצורה של רבע שעה להעביר לכם אותה, כי אתם הולכים בעוד, אתם הולכים אחרי פסח, במהלך פסח, לעשות את הפרק שעוסק מונופול טבעי, לא שהוא פרק קשה, רק אם מראים את זה פעם אחת ואתם מבינים את זה בצורה חדה, יהיה לכם מאוד קל להתמודד עם הפרק הזה. שימו לב, אנחנו לפני שבועיים בתרגול, התחלנו לתרגל את הנושא של התערבות ממשלתית במונופול, ואני כבר אמרתי לכם שמונופול זה מבנה של שוק שמחייב התערבות ממשלתית. אין מה לעשות. בגלל שהמונופול גם מקבל בדרך כלל זיכיון מהממשלה לפעול כמונופול, הממשלה מתערבת בפעילות המונופול, אנחנו בקורס הזה לומדים רק שלוש צורות של התערבות ממשלתית. אמרנו, או מס על כל יחידה מיוצרת, או המקביל לאחת פעמי היטל, כנס קבוע היטל, או סובסידיה על כל יחידה מיוצרת, קו נטוי מענק, סובסידיה חד פעמית, או מחיר מקסימום. אלה שלושת צורות ההתערבות הממשלתית. לפני שבועיים אמרנו שמחיר מינימום שתמיד מגן על היצרן, לא רלוונטי למודל המונופול. אין טעם לתת למונופול מחיר מינימום, כי הוא מונופול. היום אנחנו נתרגל את הדברים האלה, יש הרבה פה מה לתרגל, הרבה שאלות ממבחנים מופיעות בהתערבות ממשלתית. עכשיו אני רוצה להסביר. התערבות ממשלתית זה נושא שמופיע כחוט השני לאורך כל הנושאים. שאני אגיע למשל לנושא של מונופול טבעי, תהיה שם התערבות ממשלתית. כשאני אגיע לאפליית מחירים, תהיה שם התערבות ממשלתית. אז אם אתה מבין את הבסיס טוב, אחר כך הדברים רצים. בסדר עד לכאן? שימו לב מה עשינו. אנחנו כבר את הנושא של מס וסובסידיה תרגלנו, אבל אני כמובן לא מרגיש טוב עד שאני לא מסיים נושא עד הסוף, ויש לי עוד שאלות שאני רוצה לתרגל, אז עם זה אני אפתח. כשאני אסיים את זה, אני קצת יחזור על התיאוריה של מחיר מקסימום, ואז ניקח את כל הפרק של מחיר מקסימום ונפתור אותו. זה התכנון להיום. אם אני אספיק גם את התיאוריה של מונופול טבעי, דיינו. בסדר עד לכאן? מה שעשיתי ככה. שאלה אחת פתרתי אתכם, וגם שאלות אמריקאית, אני זוכר בדיוק מה פתרתי. אני מתחיל עם מה שלא פתרתי, ובסדר מאוד מסוים. סדר שיעזור לי להעביר את הדברים. אז אני מתחיל דווקא עם שאלה קלה. אתם יודעים, בואו נחמם מנועים, ואז נראה לכם שאלות ממבחן. אז קודם כל שאלה מספר 2. נוצא לעשות את זאת. אגב, מי שיצליח ויבין את שאלה 2 שהיא מאוד פשוטה, נעבור מיד אחרי זה לשאלה אמריקאית מספר 3, והן קשורות אחת בשנייה. אז בואו תראו בבקשה. נתון מונופול שמייצר מוצר X, פונקציית ההוצאות של המונופול TC שווה 4X בריבוע, המונופול רואה לפניו עקומת ביקוש לינארית, P שווה ל-100 מינוס X. בואו נרשום קודם כל את הנתונים. יש לי עקומת ביקוש מהצורה P שווה 100 מינוס X, רבותיי, אני מזכיר לכם ש-X ו-Q זה תפוקה, זה לא משנה אם יתנו לכם ככה או ככה, זה אותו דבר, זה רק סימון, ו-TC שווה 4X בריבוע. מה שמבקשים מאיתנו בהתחלה, בסעיף א', מה יהיו כמות ומחיר שיווי המשקל, ומה יהיה הרווח של המונופול? מאוד פשוט, לפני ההתערבות הממשלתית. מה שיבקשו מאיתנו בבית, שימו לב, מה יקרה לתפוקת שיווי משקל ולרווח של המונופול, אם תינתן סובסידיה בסך 10 שקלים לכל יחידה מיוצרת, לעומת מצב אחר שיתנו מענק חד פעמי של 10 שקלים. בואו נבדוק את האופציות. בואו נבדוק את זה. אז ככה. קודם כל, אני הייתי רוצה להתחיל עם הנושא של שיווי משקל. שלב ראשון, מה אני עושה בשאלות? הופך ל-MC ו-MR. שלב ראשון, קודם כל עקומת פדיון שולי. מה הפדיון השולי בשאלה הזאת? 100? מינוס 2X. שיפוע כפול? מה העלות השולית? מרג'ינל קוסט, ה-MC? 8X, בדיוק. קודם כל יש לי את הדבר הזה. השלב הבא, סרטוט מקביל למציאת נקודת אופטימום. אני אסרטט את זה ברשותכם כאן, פה, ונראה את הדבר הזה.
יש לי ככה, יש לי P, יש לי X, יש לנו 100 מינוס X זה 100 ו-100, 100 ו-100, עד איפה ה-MR תגיע? עד 50, חצי, ו-MC יעלה, מאיזה חותך MC יוצא? לא, מאיזה חותך הוא יוצא על הציר? MC 0. 0, נכון? כי אתם רואים שהוא רק שיפוע MC. הוא לא יוצא מחותך 10 או 20, הוא יוצא מ-0. אמרתי לכם כבר, תמיד תמצאו קודם כל נקודת אופטימום שתראו איפה להעביר את ה-MC. אם אני צריך בעצם לראות את האופטימום של המונופול, שיווי משקל, אני עושה MR שווה ל-MC, ה-MR שלנו זה 100 מינוס 2X, ה-MC הוא 8X, למה X שווה? 10. 10 זה אומר, אני צריך בנקודת המפגש בין MC ל-MR שהתפוקה תהיה 10. אז אני אומר לעצמי, אם זה 50, פה זה בערך 10, כאן צריך להיות המפגש בין MC ל-MR. אז אני צריך להעביר את MC מהראשית, אני יודע שזאת נקודה נוספת, בין שתי נקודות עובר ישר, נכון? הנה, הכמות כאן היא 10, והמחיר שהמונופול יקבע אגב, מה הוא יהיה המחיר? 90. 90. אנחנו מציבים תמיד את הכמות בעקומת הביקוש המקורית, והמחיר יוצא 100 פחות 10, וזה אומר 90. זו הכמות וזה המחיר שיקבע המונופול בשיווי משקל לפני ההתערבות הממשלתית. שאלו אותנו גם מה יהיה הרווח של המונופול, אז אפשר גם לחשב את הרווח. אני ארשום את הרווח כאן ברשותכם, אני אחרי זה יעבור לצד שני. הרווח יהיה ככה. פדיון, נוריד את ההוצאות, המחיר הוא 90, הכמות היא 10. ההוצאות שלנו, הפונקציה זה 4x בריבוע, אז אני רושם 4 כפול 10 בריבוע. 900 פחות 400 זה יוצא 500. זה הרווח של המונופול. כל מה שאתם רואים בשחור על הלוח זה מצב המוצא. אין עדיין התערבות ממשלתית. איפה עוד אפשר לראות את ה-500 האלה בגרף? איפה אפשר לראות את זה גרפית, ה-500, את המספר הזה? במה? איזה מלבן? רבותיי, שאלה לכולם. איפה אני רואה את ה-500 האלה בגרף? הטרפז. שימו לב, ה-500 הזה, בגלל שאין הוצאות קבועות, אין הוצאות קבועות, ה-500 זה גם עודף יצרן. עכשיו, מה זה עודף יצרן? אפשר לראות אותו. אם הייתם מסתכלים על שטח הטרפז הזה, הסתכלו על השטח הזה, זה עודף היצרן. אני מזכיר לכולם, 90 כפול 10 זה פדיון. שטח מתחת ל-MC זה VC, זה הוצאות משתנות. פדיון פחות הוצאות משתנות נותן לי את שטח הטרפז, שזה עודף יצרן, ואם הייתם מחשבים אותו, 90 ועוד הצלע הזאת כפול 10 חלקי 2, הייתם מקבלים בדיוק 500. עד לכאן שאלות, זה שיווי משקל פשוט. שימו לב מה שואלים אותי בבית. מה יקרה לתפוקת שיווי המשקל ולרווח המונופול, אם תינתן סובסידיה של 10 שקלים לכל יחידה מיוצרת, לעומת תשוו את זה למצב שהמונופול מקבל מענק של 10 שקלים. בואו נראה את התוצאות. אנחנו מדברים על סובסידיה של 10 שקלים, לעומת מענק, באותו גודל, 10 שח. אנחנו מדברים על שתי החלופות האלה. ליבריו. עכשיו, אני מתחיל ברשותכם עם הנושא של סובסידיה. מה יקרה כאשר המונופול יקבל סובסידיה? איזה עקומה תזוז ולאן? MC תרד למטה, יש ירידה בעלות השולית. המונופול רואה את העלות השולית שלו יותר נמוכה. עכשיו, זאת אומרת שאם הסובסידיה היא בגודל 10 שקלים, מאיפה אני אתחיל את MC? מאיפה היא תתחיל? לא. חבר'ה, אם היא התחילה ב-0 ועכשיו נתנו סובסידיה ממינוס 10, כי עקומת ה-MC זזה ימינה. כלומר, זה צריך להיות, תראו, כשאתה מראה סובסידיה, האופטימום יהיה ב-MR שווה MC מינוס סאב. אתם רואים את זה? MC מינוס סאב. בואו רגע נפתור ואז אני אוסיף את זה לסרטוט. יותר קל אולי לפתור קודם. ה-MR שלנו זה 100 מינוס 2X. ה-MC שלנו זה 8X, והסובסידיה היא 10 שקלים. בואו נעביר אגפים ונשחק עם הדבר הזה. אנחנו נקבל בעצם ש-10x שווה ל-110. x שווה 110 חלקי 10, 11. התפוקה שווה בעצם ל-11. הגיוני שסובסידיה תגדיל את התפוקה המיוצרת?
הגיוני מאוד, זה לא מס, זה סובסידיה, זה עידוד. עידוד הייצור מגדיל תפוקה. זאת אומרת, שעקומת ה-MC, תסתכלו רגע איך אני מסרטט את זה, היא יוצאת החדשה ממינוס 10, כאן, והיא עולה במקביל לעקומה הקודמת, ככה, זה יהיה MC מינוס סאב, נקודת האופטימום החדשה זה השוויון בין MC מינוס סאב ל-MR, היא אומרת שהתפוקה תהיה, חישבנו 11, המחיר יהיה, יופי. כשאתה מציב, אתה רוצה את המחיר לצרכן, תציב את ה-11 בעקומת הביקוש, 100 פחות 11 זה 89, אבל רבותיי, שימו לב שזה המחיר שישלמו הצרכנים. זה מחיר שנקבע על עקומת הביקוש, ולכן זה יהיה מחיר לצרכן. היצרן לא משלם, היצרן מקבל. מי שמשלם? קודם כל, הצרכנים משלמים 89. עכשיו אני אומר, מה יהיה המחיר שהיצרן יקבל? בואו נבין. היצרן מקבל מהצרכנים 89. כמה הוא מקבל מהממשלה? 10 שקלים. תוסיפו 89 ועוד 10, 99. מה שאומר שמחיר יצרן, אני מעלה את הסובסידיה, וכאן אתם רואים שזה 99, זה מחיר יצרן. זה מחיר יצרן, וזה כמובן הסובסידיה של 10 שקלים. זאת אומרת, אני ארשום ככה, מחיר צרכן, רק שנייה, טוב. מחיר צרכן 89, שנייה אחת, מחיר יצרן 99. מה השאלה? סליחה. זה לא חתך את ה-MC, לא, לא, אין קשר. הוא לא מגיע, הוא לא, אני עולה ב-10, זה לא מגיע לנקודה כלשהי. תמיד תדעו, במונופול, מחיר צרכן נקבע על הביקוש, מחיר יצרן אין לו נקודה ספציפית. זה לא כמו שבכלכלה מנהלים, המחיר יצרן נקבע על עקומת ההיצע. כאן אין עקומת היצע, למונופול יש עקומת עלות שולית. זה לא נקודה, זה סתם עליתי ל-99, אז זה מתחת בעצם ל-100. אגב, אני אשאל אתכם שאלה, מי נהנה יותר מהסובסידיה במקרה הזה? המונופול, בכמה הוא נהנה? מה גודל ההנאה של המונופול? 9 שקלים. אם המונופול קודם קיבל 90 ועכשיו הוא מקבל 99, הוא נהנה 9 שקלים, מה נשאר לצרכנים ליהנות? שקל, ואכן הם משלמים שקל אחד פחות. ההנאה פה מתחלקת. בטח, תעתיקו את זה. מה שאני רק, חבר'ה, מה שרק אני רוצה לעשות תוך כדי שאתם מעתיקים, הייתי רוצה לחשב את הרווח בסובסידיה. רק את הרווח במקרה של הסובסידיה של המונופול. הרווח, הפאי. איך אני מחשב את הרווח הפעם? מה אני לוקח? כשאני אומר רווח זה תלוי. אם יש הוצאות קבועות, אני מתכוון לרווח כולל. מאחר וכאן אין הוצאות קבועות, אז עודף היצרן והרווח הכולל יהיו אותו דבר. תבין, זה אותו דבר. 89. אוקיי, לא. אז תקשיבו, מה שאני מציע. אני אישית אומר לכם, לכו תמיד עם המחיר ליצרן, 99. למה? נטו, מה מקבל היצרן? נטו מקבל 99. אז אני מעדיף שלא תיקחו את המחיר צרכן, תיקחו את המחיר יצרן. קחו 99, תכף אני אגיד מה עושים שלוקחים 89, כי יש גם אופציה כזאת. 99 כפול 11, זה בעצם הפדיון, ואני מנקה ממנו את ההוצאות שזה 4 כפול 11 בריבוע. מי שיעשה חישוב לדבר הזה, יקבל כמה הוא קיבל בבית. מי שיעשה חישוב יקבל 605, ככה זה יוצא, נכון? ככה זה יוצא, 605. שימו לב שהסובסידיה אכן העלתה את הרווח של המונופול כפי שהיינו מצפים. אגב, ששאלתי אתכם לרווח וחלק אמרו לי שתיקח 89 מחיר צרכן, אין בעיה. אתם רוצים לקחת 89? תעשו 89 כפול 11, תורידו הוצאות, אבל מה לא לשכוח להוסיף? אחר כך את הסובסידיה. קחו את הסובסידיה כפול כמות היחידות המיוצרות. בגלל זה אני אומר, כדי לא לעשות מיליון שלבים, תמיד קחו את המחיר יצרן. גם שאתם במס, גם במונופול, שפה יהיה מחיר יצרן. ברגע שיש מחיר יצרן, הוא כולל בתוכו כבר את הסובסידיה, ולא צריך להוסיף אותה בסוף עוד פעם. בסדר? ‫11, התפוקה.
לא, זה 11, זה פשוט התחבר לי תוך כדי כתיבה. אוקיי. רבותיי, שאלה, שאלה. זה במצב של סובסידיה. מה יקרה כאשר המונופול יקבל מענק חד פעמי של 10 שקלים? לא משנה אף עקומה. לא משנה אף עקומה. איפה אני נשאר? באיזה נקודת שיווי משקל? אני נשאר, בעצם, אני רוצה להזכיר לכולם, אמרו פה נכון, ההבדל בין משהו לכל יחידה מיוצרת לבין משהו חד פעמי כמו מענק או היטל, שמענק והיטל לא מזים את העקומות, לא מזים את עקומת ה-MC, לכן נקודת שיווי משקל לא משתנה, ועודף היצרן ועודף הצרכן לא משתנה. אבל, מה זה? בדיוק. מה שהמענק עושה, אתה חוזר לנקודה של מצב המוצא, מענק רק משנה את הרווח הכולל של המונופול. מי יכול להגיד לי, מה פה יהיה הרווח של המונופול במענק? מה שמענק עושה הוא משנה אך ורק את הרווח הכולל של המונופול. לא, בוא. לא, לא, בואו נראה. קודם כל מה... רגע, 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 תגידו לי רגע. שנייה, אני אסביר את זה עוד שנייה לכולם. כמה יהיה הרווח של המונופול? בדיוק, בדיוק, תראו, לא צריך עוד פעם 90 כפול 10. חישבתם מצב מוצא שהרווח הוא 500? 500, לוקחים את ה-500, מוסיפים את ה-10 שקלים של המענק, והרווח שלו הוא 510. זה הכל. מה שכמו שאמרתי לכם, מענק לא משנה את התפוקה 10, והוא לא משנה את המחיר 90, והוא לא משנה שום דבר. בניגוד לסובסידיה לכל יחידה מיוצרת שמזיזה את העקומה, מענק חד פעמי אך ורק מגדיל את הרווח הכולל של המונופול. בדיוק כמו שהיטל היה מקטין את הרווח הכולל של המונופול, מענק מגדיל אותו. תגידו אז שאלה. לאור השאלה הזאת, אם הייתי אומר לכם, בהשוואה בין מענק לבין סובסידיה חד... סליחה, בהשוואה בין מענק חד פעמי לבין סובסידיה לכל יחידה מיוצרת באותו גודל, מה המונופול יעדיף, מענק או סובסידיה? סובסידיה. שימו לב שסובסידיה לכל יחידה מיוצרת תמיד תגדיל לו את הרווח ביותר מאשר מענק באותו גודל. סובסידיה של 10 שקלים לעומת מענק, הסובסידיה מגדילה יותר, כי הסובסידיה ניתנת על כל יחידה מיוצרת, בדרך כלל... רק אם זה באותו גודל, כי... רק אם זה באותו גודל. המענק אני יכולה לתת כאילו להשוות... רק אם זה באותו גודל, ועל בסיס... וגם שזה יותר מיחידה אחת. וגם שזה יותר מיחידה אחת, בדרך כלל זה ככה. ובדיוק על בסיס השאלה הזאת יש שאלה אמריקאית שאני רוצה להראות לכם. לא בכדי התחלתי בשאלה הזאת כדי להראות לכם שאלה ששאלנו באחד המבחנים ותראו את התשובה. עד לכאן כולם מבינים? אוקיי, עכשיו סתכלו בבקשה. לכו לשאלה מספר, לכו זה אומר גם אני אלך כאן. אתם רואים את 2 שעשינו? 3 שאלה חשובה חשובה חשובה, נעשה אותה תכף שנהיה יותר חמים. שאלה 3 אמריקאית. שלא עשיתי אותה שבוע שעבר, כי לא נתתי לכם את השאלה הזאת ללפני שבועיים, אז לא עשיתי גם את 3. תסתכלו. תסתכלו רגע את התובנה של שאלה מספר 3. שימו לב. בענף מסוים פועל מונופול. הנח שעקומת הביקוש או עקומות הביקוש וההוצאות השוליות לינאריות רגילות. הממשלה שוקלת שתי חלופות של התערבות בענף. אחד, סובסידיה על כל יחידה מיוצרת, מה שראינו פה, לעומת מענק שאינו תלוי בתפוקה. בדיוק כמו השאלה הזאת. כתוצאה מכך, בואו נתחיל. אחד, הצרכנים תמיד יעדיפו את הסובסידיה. נכון. נכון, לא נכון, ולמה? תלוי במענק, תלוי במענק. רגע, לא להגיד... רק שנייה, שנייה. כן. אז מה הוא יעדיף? נכון. שמעתי אותך? חבר'ה? אני שאלתי פה לגבי הצרכנים, תסתכלו רק כולם על הלוח, תקשיבו. כשניתן מענק חד פעמי זה משפיע על הצרכנים? לא. הם נשארים, הם קונים 10 במחיר 90. כלומר, מבחינת הצרכנים במענק חד פעמי, עודף הצרכן שלהם נשאר כמו במצב המוצא. אותו דבר בדיוק, השטח הזה. מה קורה בסובסידיה? הם גם נהנים מהסובסידיה, נכון? הם משלמים פחות הצרכנים וקונים יותר. מה קורה לעודף הצרכן בסובסידיה? גדל. אז ברור שמבין השניים, מה הצרכנים יעדיפו? חד משמעית סובסידיה. צרכנים לא אכפת להם ממענק. ולכן התשובה הזאת היא תשובה נכונה. הצרכנים תמיד יעדיפו את הסובסידיה. עכשיו, אני כמובן שבגלל שאנחנו במסגרת ארגול, אנחנו נעבור על כל התשובות ותראו איך התובנות שאמרנו מקודם
מתלבשות לנו לשאלה הזאת. במידה והסובסידיה שווה למענק, רשום לי בשתיים, המונופולי עדיף את המענק. מה אמרנו? סובסידיה. ראינו עכשיו שהמונופול מעדיף סובסידיה ולא מענק. שלוש, המונופול תמיד יעדיף את הסובסידיה. תלוי בגובה. כאן לא אמרו לי במידה והסובסידיה שווה. מה, אם ייתנו סובסידיה יחידה מיוצאת של 10 שקלים או מענק חד פעמי של מיליון, עדיין הוא יעדיף את הסובסידיה? אז לא אמרו לי פה את הגודל. האם הצרכנים יהיו אדישים אין מענק לסובסידיה? מה יעדיפו? סובסידיה, נכון, לא אדישים. במידה והסובסידיה שווה למענק, המונופול יעדיש. המונופול יעדיש? לא, עדיף זה אומר שאין לו עדפה, אמרנו שהוא יעדיף סובסידיה. לא נכון, התשובה הנכונה היא אחת. האם זה ברור? כן. אתם מבינים מה החשיבות של להתחיל שאלה קודם שקצת מסדרת ואחר כך? מישהו חושב עליכם. טוב, בואו נמשיך הלאה. בואו נמשיך. זו שאלה מספר 3. חבר'ה, זו שאלה מספר 3, ועכשיו הייתי רוצה לעשות איתכם את שאלה מספר 4 אמריקאית. שאלה תיאורטית כזאת, בואו נעשה אותה. בואו רגע נוריד את זה, נוריד גם את אלו. כן, בואו נראה רגע. חובה, חובה. אני אומר לך שווה, ובוא תראה איך אני עושה את זה עם סרטוט. שימו לב, יש כאן שאלה על מס, וגם על מענק חד פעמי, נקרא אותה, נבין איך אנחנו ניגשים אליה, ותסתכלו טוב על השטחים ועל הכל, היא לא שאלה קשה. היא אומרת ככה, מונופול מייצר ומוכר את מוצר X, למונופול הוצאות גם משתנות וגם קבועות בייצור המוצר. עקומת הביקוש ועקומת העלות השולית של המונופול, לינאריות רגילות. כעת החליטה הממשלה להטיל על המונופול מס על כל יחידה מיוצרת, ובמקביל לתת לו מענק, סובסידיה שאינה תלויה בתפוקה המיוצרת, על מנת שרווחיו הכוללים לא ישתנו בהשוואה לאלה שהיו לו קודם להטלת המס. בעצם יש כאן מדיניות שאיך קראנו לה שבוע לפני שבועיים? מדיניות משולבת. אמרתי לכם שיכול להיות למשל מס על כל יחידה מיוצרת עם מענק חד פעמי. זה בדיוק מה שיש לי בשאלה. עוד סוג של מדיניות משולבת שיכול להיות, זה סובסידיה על כל יחידה מיוצרת עם היטל. אתם יודעים שזאת, המדיניות המשולבת הזאת היא מאוד פופולרית. כי מה שקורה, הרבה פעמים שהממשלה נותנת סובסידיה, אז גם הצרכנים נהנים ממנה וגם היצרן. אבל הרבה פעמים היצרן כבר ממילא הוא מונופול וממילא יש לו רווח גבוה. אז באמצעות ההיטל היא בעצם הורידה לו את הרווח. אז זה גם האופציה. ואתם תראו עוד סוג של מדיניות משולבת של קביעת מחיר מקסימום, היום אני אראה את זה, פלוס סובסידיה לכל יחידה מיוצרת. או מענק, אבל בדרך כלל אני מדבר על סובסידיה ליחידה. יראה לכם כמה סוגי מדיניות משולבת. עכשיו תראו, יש לי כאן שוק מונופול, שפועל בתנאי מונופול כמובן, ויש בהתחלה מס, ובסוף נותנים לו גם מענק. מה יעשה המענק? אמרנו, רק יגדיל את הרווח הכולל, אבל הוא לא ישנה איזה עקומה. אז מבחינת העקומות אני צריך להתייחס רק למס. אז בואו נסרטט את זה זריז, ונראה מה קורה כאן. P ו-Q ועקומת ביקוש והיצע ו-MC לינאריות, זה אומר ביקוש יורד משמאל לימין. חבר'ה, ועוד הערה, אם אומרים לכם שעקומת העלות השולית של המונופול לינארית רגילה, זה אומרת שהיא עולה משמאל לימין. כי יש גם ראינו MC גמיש ויש MC יורד, לינארית רגילה זה אומר עולה משמאל לימין. אז קודם כל לסרטט את MR כמובן. עקרונים, תוציא אותם לרשות הצעירים או... לא, ממש לא עקרוני, אפשר ככה ולא ישנה שום דבר. שימו לב לנקודת שיווי משקל לפני ההתערבות הממשלתית, MR שווה ל-MC, זו הכמות שייצר המונופול, המחיר שהוא יקבע, יקבע על עקומת הביקוש, וזה נקודת שיווי משקל. איפה אתם רואים את עודף היצרן של המונופול, בבקשה? בטרפז השחור, זה עודף היצרן. אמרנו, זה פדיון, תורידו הוצאות משתנות, הנה העודף יצרן של המונופול. זה עודף יצרן. איפה אתם רואים את עודף הצרכן שהמונופול גורם לו? במשולש העליון. זה עודף הצרכן. זה עודף הצרכן. וביחד, מה זה נותן? סך העודף. סך הרווחה, סך העודף זה ביחד. כול אמיתי? אוקיי. עכשיו שימו לב. הממשלה החליטה להטיל על המונופול מס על יחידה מיוצרת. מה מס על יחידה מיוצרת עושה בתרשים? לאן? שמאלה. בעצם חבר'ה, יש עלייה ב-MC, תבינו למה. MC זה עלות שולית. ברגע שמוטל מס על יחידה מיוצרת, כל יחידה
עולה למונופול יותר בגובה המס. אז אני צריך בעצם לעשות MC פלוס T ולהזיז את MC שמאלה. זה אומר שאם MC לצורך העניין יצא מכאן, ונעביר אותו במקביל, זה MC פלוס T, פלוס המס. איפה עכשיו תהיה נקודת שיווי משקל? באיזה נקודה אני רואה? הרי משווים בין MR ל-MC פלוס T, נכון? עכשיו, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שקודם כל המס, מס על התפוקה המיוצרת? הקטין אותה. ברור שמס מקטין תפוקה מיוצרת. עכשיו, אם אני רוצה לראות את המחיר, איפה אני מציב את Q1? בביקוש, אבל אני מזכיר לכם, כשיש מס על עקומת הביקוש, איזה מחיר זה? מחיר למי? לצרכן. חבר'ה, זה המחיר שהצרכן משלם. בעקבות המס, הצרכנים משלמים מחיר גבוה יותר. לא. איזה מחיר היצרן מקבל? אוקיי, אני מסביר עוד פעם. תסתכל, כשאנחנו מדברים במס על מחיר יצרן, אנחנו לוקחים את המחיר צרכן, אמרנו, ומורידים את גובה המס. עכשיו, כמו שאמרתי לכם מקודם, אין נקודה ספציפית שעליה אנחנו יורדים. אני מוריד את המס עד לפה, תסתכלו. נגיד אני מוריד מס ככה, סתם, מגיע עד לכאן בכוונה, אני עושה את זה כאן, וזה יהיה פי אחד ליצרן. כשיש נתונים מספרים, אתה רואה בדיוק עד איפה זה יורד. אבל זה כמובן צריך לרדת יותר מאשר לפי אפס, כי בעצם צריך להיות איזשהו הפסד ליצרן בעקבות המס, נטל על היצרן. עכשיו אני עוצר כאן. אני רק אגיד שהמרחק הזה, את מה מבטא המרחק הזה? את גובה המס. כי ההפרש בין מחיר צרכן ליצרן זה בדיוק גובה המס. אחרי שסרטטנו את זה, אני צריך שאתם תזהו לי למעשה שלושה שטחים. אני צריך שתגידו לי איפה עודף היצרן, איפה עודף הצרכן ואיפה תקבולי הממשלה. בואו נתחיל אחד אחד. בבקשה. רק שנייה. כן. לקחתי את המחיר לצרכן והורדתי ממנו את גובה המס. המנגנון הוא פשוט. אני לא יודע עד איפה זה יורד, עד איזה נקודה. זה משוער. מה שחשוב להגיד, שאם מקודם היצרן קיבל פי אפס, בעקבות המס הוא יקבל יותר נמוך, אז להוריד את זה. אם היה לך מספרים, הייתי יודע אם זה מעל זה, מעל זה, הייתי יודע בדיוק איפה זה. לא, לא, אז... רגע, אתה תדע עכשיו, חכה. חכה, אני רוצה להראות לך שטחים. זה בדיוק השאלה, שנייה אחת. עכשיו תסתכלו בבקשה. מי יכול לזהות בעקבות המס את עודף היצרן החדש שנוצר? איפה הוא נמצא? עודף היצרן? כן. הטרפז? איזה טרפז? הקטן עם האדום. אוקיי, אז אני רוצה... לא בדיוק, לא בדיוק. פי אחד יצרן לנקודה בלתי נראית במרכאות לנקודה שהם. מה זה נקודה בלתי נראית? מה אתה אומר עודף צרכן? עודף יצרן, יצרן, יצרן. תסתכלו, זה? לא בדיוק, תסתכלו. מי שם יורד לשחור. לשחור, בדיוק, תסתכלו. תראו, אני אסביר. זה המחיר יצרן, נכון? קודם כל נתחיל עם טכני, זה המחיר יצרן. היצרן מקבל את המחיר הזה, מוכר את הכמות הזה. המכפלה הזאת, מה הייתה נותנת לי? כל זה? פדיון, נכון? שטח מתחת ל-MC זה VC. עודף היצרן, תסתכלו רגע, זה זה. רגע, אין הוצאה קבועה, לא רואים אותה על הגרף הוצאה קבועה. שנייה. זה... רגע, רק שנייה, רק שנייה. זה עודף היצרן. אני רוצה להסביר שנייה למה זה ככה. תקשיבו. הרבה פעמים שואלים אותי סטודנטים, רגע, אריק, למה לא הלכת עם MC האדום, עם ה-MC החדש? חבר'ה, תקשיבו לי בבקשה. אם אתה הולך עם ה-MC האדום ואתה הולך עם המחיר יצרן, זה כאילו הורדת את המס פעמיים, כאילו כפל מס. למה? MC עולה, זה עלה כבר במס, והמחיר ירד, הורדתי את המס. אז תקשיבו. מי שרוצה לראות את עודף היצרן עם המחיר צרכן, יכול ללכת עם הטרפז האדום. אתם רואים את זה? אבל תמיד מה אני אמלץ לכם לפני שבועיים? אמרתי לכם, לכו עם המחיר יצרן החדש, ולכו עם MC המקורית, מהסיבה שאם מקודם זה היה עודף היצרן, איפה עכשיו עודף היצרן נמצא? מוכל בתוכו. אז מה קרה בוודאות לעודף היצרן? קטן. כאן אנחנו רואים חד משמעית שמס מקטין עודף יצרן. זה מה שרציתי שתראו פה. אז תמיד ללכת עם העקומת ה-MC המקורית ועם המחיר ליצרן. רבותיי, מה קרה לעודף היצרן בגרף? עודף יצרן? יצרן, צרכן, סליחה, צרכן.
שימו לב, איפה היה עודף הצרכן במצב מוצא אמרנו? המשולש השחור, סימנו אותו. זה היה עודף הצרכן במצב מוצא. עכשיו הצרכנים משלמים יותר, קונים פחות. מה זה עודף צרכן? זה השקלול של מה הם משלמים וכמה הם קונים. השטח מעל זה זה עודף הצרכן. אתם רואים? עודף הצרכן שלהם גם קטן. זה עודף צרכן. זה עודף יצרן. ואיפה אפשר לראות את תקבולי הממשלה? באמצע. אם תקבולי הממשלה זה מיסים כפול כמות, T כפול Q, זה T, זה הכמות, הנה תקבולי הממשלה. המלבן הזה. חברים, תסתכלו טוב על הגרף. מה אפשר להגיד בהכרח שקרה לסך העודף בעקבות המס? בהכרח. קטן. תסתכלו, מקודם כל הטרפז השחור הגדול היה סך העודף. עכשיו, מה זה סך העודף? עודף צרכן. ועוד הכנסות ממשלה, ועוד עודף יצרן, שימו לב שהטרפז האדום יותר קטן מהשחור. עכשיו, אוקיי, אני התייחסתי בשאלה הזאת רק למס. איך אני מתייחס למענק שניתן פה? מה אני עושה פה בסרטוט עבור המענק? שום דבר. המענק זה אם היה לי רווח כולל מסוים, מוסיפים את זה וזה מגדיל את הרווח הכולל. מענק לא משנה לא את עודף הצרכן, לא את עודף היצרן, רק את הרווח הכולל. זאת אומרת, המענק מבחינתי ישאיר לי את כל האדום כמו שהוא, ויגדיל כמובן את הרווח הכולל. אז תגידו לי מה התשובה הנכונה. אחד אומר, עודף היצרן ועודף הצרכן יקטנו בהכרח, זה נכון? כן. כן, המס יקטין אותם. האם המונופול יקבל מחיר גבוה יותר על כל יחידה שימכור? לא. מה הוא יקבל? איזה מחיר? נמוך יותר. תסתכלו, מקודם הוא קיבל פי אפס, ועכשיו המחיר למונופול יורד. מחיר יצרן זה מחיר מונופול, הוא ירד. האם מחיר המוצר לצרכן לא ישתנה, אך עודף הצרכן יקטן? לא. חבר'ה, קודם כל, הטענה עצמה היא פרדוקסלית. איך יכול להיות שאם מחיר המוצר לא ישתנה, עודף הצרכן יקטן? עודף צרכן ומחיר זה ביחד. אבל בגדול, מחיר המוצר לצרכן ראינו שהוא עלה. 5. מחיר המוצר לצרכן יעלה, אך עודף הצרכן לא ישתנה. שוב יש לי פה אוקסימורון, נכון במשפט? זה לא מתאים לנו. אבל מחיר המוצר לצרכן יעלה זה נכון, עודף הצרכן לא ישתנה, לא נכון. הוא יקטן. שאלות עד לכאן. אנחנו בסדר גם עם הזמנים. בגלל זה אני אומר, עדיף בפעמים הראשונות בבית לתרגל את זה, ואז במבחן להיות מומחה בסרטוטים, וגם אפילו פחות לסרטט. לבריאות. שאלה 5, עשינו אותה לפני שבועיים. השאלה עכשיו שאני רוצה לעשות היא שאלה שבדרך כלל מתאה, שאלה מספר 2 אמריקאית. אהלן. 2 אמריקאית. בואו תראו. אנחנו באותו תרגיל, עוד לא עברתי למחיר מקסימום. תרגיל 2. חבר'ה, שימו בבקשה לב. שימו לב, עקומת הביקוש היא פי שווה ל-110, עקומת הביקוש היא פי שווה ל-110 מינוס 3Q. נרשום את זה כאן. שאלה מספר 2. המוצר מיוצר על ידי מונופוליסט שפונקציית העלויות שלו, TC שווה 200 ועוד. תנו לי את המספרים. 40Q ועוד. 2Q בריבוע. למונופול יש הוצאה קבועה או משתנה, או שניהם? גם וגם. גם וגם. יש לנו מרכיב קבוע, יש לנו מרכיב משתנה, אנחנו כבר מכירים את הסיפור הזה. אוקיי, שואלים אותי, הטלת מס על המונופול בסכום קבוע של 45 תגרום לי. אוקיי, זה בדיוק השאלה. בואו נראה, חבר'ה. קודם כל, MRMC, בואו נעשה את זה מהר. MR, תנו לי את המספרים. 110 מינוס 6Q, MC. 40, זה נופל בגזירה, 40 פלוס 4Q, מסכים. זה MR ו-MC. מה השאלה? את רוצה? איך D הפך ל-MR? פשוט מאוד לוקחים, אם מדובר בעקומת ביקוש ליניארית, עקומת ה-MR יוצאת מאותו חותך, כשפה מוכפל, אם פה היה 3, פה הפך להיות 6. תראו, זה P וזה Q. עכשיו אני אומר ככה.
עקומת הביקוש היא 110 מינוס 3 קיו. חבר'ה, מי שיחלק פה 110, עד איפה היא מגיעה אגב לכאן? 110 חלקי 3, 36 ושני שלישים. זה D. לטובת הפיינשמייקרים, זה לא קו לינארי, צריך לעשות לינארי עם סרגל. טוב. MR... פה? איך אני מוצא חיתוך עם הציר הזה? מה אני עושה? אני מציב במקום ה-P 0. ואז 110 חלקי 3 זה 36 ושני שלישים. עקומת ה-MR יוצאת מאותו חותך שיפוע כפול. כמה זה 36 לחלק ל-18 ו... למה? אבל זה רק החיתוך. 18 ושליש? כן. טוב. עכשיו תראו. ה-MC שלנו יוצאת הפעם לא מראשית הצירים, היא יוצאת מחותך 40. אמרתי לכם, אתם רוצים להיות מדויקים בסרטוט? בואו נעשה קודם כל שיווי משקל. שיווי משקל, אני עושה MR שווה ל-MC. 110 מינוס 6 Q שווה ל-40 ועוד 4 Q. אני מקבל פה 10 Q שווה ל-70, Q שווה ל-7. אם התפוקה יוצאת 7, 7 זה בערך פה. מעביר את ה-MC, ומקבל שהכמות היא 7 יחידות. מה המחיר שהמונופול ימכור? 89 זה נכון, זה 110 פחות 21, זה 89. וזה הסיפור שלנו. עכשיו, הטילו על המונופול מס בסכום קבוע של 45. מה אני עושה? מה אני עושה? מה זה בדרך כלל? חבר'ה, אמר פה מר איתי ואמר בצדק, מס בסכום קבוע, והנה חזר אליו, זה היטל. מדובר כאן בהיטל. זאת אומרת שאם שואלים אותי לגבי הרווח או לגבי כל הדברים, צריך לחשב אותם כאילו זה היטל. לא לעלות עכשיו את עקומת ה-MC ב-45, זה לא נכון, כי זה מס קבוע. בואו נחשב רגע את הרווח של המונופול. הרווח של המונופול זה 89 כפול 7. מחיר כפול תפוקה. מוריד את ההוצאות. עכשיו שימו לב, שאלת אותי מקודם. הפעם ששואלים רווח, אתה מוריד את כל ההוצאות, כבר מחשבים רווח כולל. יש כאן גם הוצאה קבועה. אז אני מוריד בסוגריים 200, ועוד 40 כפול 7, ועוד 2 כפול 7 בריבוע. מי שיעשה חשבון, יקבל שהרווח של המונופול יוצא 45, בדיוק. זה הרווח של המונופול, הוא 45. עכשיו, בדיוק, אתה, בגלל שיש היטל, צריך להוריד מהרווח הזה 45, את ההיטל. אז לאיזה רווח זה מביא את המונופול? אפס, רווח נורמלי. זה מביא את המונופול לרווח נורמלי. זאת אומרת, שההיטל א' יעשה את זה שהרווח של המונופול יהיה אפס, זה נכון. מה? לא, זה, המטרה של היטל בדרך כלל זה להביא לרווח נורמלי, אבל בשאלות כאלה שאנחנו שואלים אותך מה יהיה הרווח, אז יכול להיות שהרווח לא יהיה נורמלי או משהו כזה, צריך להביא בחשבון את זה. הכמות שהיצרן ייצר תהיה 5 יחידות, זה נכון? לא. לא, ראינו שהתפוקה בנקודת האופטיום היא 7, לכן א' וג' אתם מקודדים את תשובה 4 כתשובה נכונה. פשוט, קל, אין פה יותר מדי מה להסתבך, חבר'ה. ולא צריך גם להתרגש. אנחנו עכשיו, יש לי שתי שאלות לפנינו. חבר'ה, שתי שאלות לפנינו ומס וסובסידיה מאחורינו עוד שנייה. שאלה אמריקאית 8 ועוד שאלה שהיא שאלת מבחן. אתה לא זוכר מה רצית? לא, אבל זה היה נורא מעניין. זה היה נראה לי על הרישות של ה-MC. אני חושב שאני יודע על איזה שאלה אתה מדבר. על אחת השאלות לפני זה, או ש... נקודה איש וואי, איזה שאלה, היה שאלה איזשהו קטע שאמרתי לנקוד, היה לו איזשהו רמיס כלשהו, אבל לא התחסנו עליו ככל. אז תאתר את השאלה הזאת, לא? תרשום לי בצד. אין בעיה. בבית, אני אשלח לך. אין בעיה. חבר'ה, סתכלו רגע על הלוח, שתי שאלות לפנינו, 8 ושאלה מבחן. תראו רגע. אומרת שאלה 8 ככה. בענף מסוים פועל מונופול שמייצר ומוכר מוצר מסוים. עקומת הביקוש למוצר לינארית רגילה, כמו כן נתון של המונופול פונקציית הוצאה כוללת,
שהיא גם לינארית רגילה ועולה מהראשית. שימו לב משהו חדש. פונקציית הוצאה כוללת שהיא גם לינארית רגילה ועולה מהראשית. בואו רגע נבין מה רוצים מאיתנו. עקומת ביקוש רגילה התמודדנו עד עכשיו, אבל מה זה פונקציית הוצאות? חבר'ה, פונקציית הוצאות לינארית, TC, היא מהצורה של A ועוד BQ. בעצם שבוע שעבר שלמדתם מונופול TV, אורי יראה לכם מצב של פונקציית הוצאות לינארית. זה פונקציית הוצאות לינארית, למה? היא כוללת מרכיב קבוע, והיא כוללת עוד משהו שקשור בתפוקה שיפוע. כולם רואים שזה תבנית של קו ישר? זה כמו להגיד y שווה mx ועוד n, או n ועוד mx, בסדר? זה אותו דבר, זה קו ישר מה שאתם רואים כאן. זה פונקציית הוצאות לינארית. כולם איתי עד לכאן? עכשיו, מאחר ונאמר אצלי, בשאלה אצלנו, שהפונקציה היא לינארית ועולה מהראשית. מה זה אומר על TC? אם היא לינארית ועולה מהראשית, מה הערך של A? אפס, כלומר אין חותך חיובי, עולה מהראשית, זאת אומרת ש-TC היא BQ. TC שלנו היא מהצורה BQ. אנחנו לא יודעים, חבר'ה, אנחנו לא יודעים מה השיפוע, אנחנו יודעים שיש איזשהו שיפוע, 1, 2, 3, לא יודע מה הוא. כולם מבינים את מה שאני אומר עד לכאן? אוקיי? זאת אומרת, זה פונקציית TC לינארית, וזה פונקציה TC לינארית ועולה מהראשית. אוקיי. אם אנחנו עוסקים בפונקציה כזאת, תגידו לי אתם בבקשה, מה עקומת ה-MC של פונקציה כזאת? B. שאתה גוזר BQ, יוצא לך B. אז איך ה-MC נראית? גמישה לחלוטין, אין שיפוע. MC קבועה. גמישה לחלוטין. כלומר, אם הייתי צריך סרטט את המקרה הזה, הוא היה ככה. זה P, זה Q, זאת עקומת ביקוש, זאת עקומת MR. איך MC נראית? B. היא לא שווה לאפס, היא שווה לאיזשהו ערך, וזאת MC. אם MC גמישה לחלוטין, אנחנו קודם כל מוצאים את נקודת שיווי משקל. תגידו, תהיה נקודת אופטימום או לא תהיה? כי תנאי השיפויים אמרנו, זוכרים פעם, מתקיים. כן. ש-MC גמישה לחלוטין, אין בעיה. יש מפגש, שיפוע MC 0, שיפוע MR שלילי. המונופול מייצר כמות Q 0, ומוכר במחיר P 0. אוקיי. תשובה מספר א' אומרת, במקרה זה, תסתכלו רגע על א', במקרה זה, עודף היצרן של המונופול יחושב כשטח של מלבן או ריבוע. האם זה נכון? כן. יופי. עוד פעם אני אומר, במקרה זה, עודף היצרן של המונופול יחושב כשטח של מלבן או ריבוע. איפה עודף היצרן פה? בדיוק, תסתכלו עוד פעם, תסתכלו. אם אתם שואלים אתכם עודף יצרן, תסתכלו תמיד על הפדיון. אתם תסתכלו P0 כפול Q0, כל זה הפדיון, רואים? שטח מתחת ל-MC מבטא איזה הוצאות? VC, משתנות. זאת אומרת, כל המלבן מעל MC, אתם רואים אותו? זה עודף היצרן. אז עודף היצרן במקרה הזה הוא לא טרפז, הוא או מלבן או ריבוע. זה נכון. אתם יודעים כמה לא הבינו את הדבר הזה במבחן? שהיה את הדבר הזה שעודף היצרן מלבן או ריבוע? לא, אפילו זה היה יותר קל. לא אמרתי להם ש-TC לינארית, אמרתי להם ש-MC קבוע אפילו, משהו כזה. כאילו היה פשוט, רק אתה מסרטט ואתה רואה שזה מלבן או ריבוע. טוב. תגידו לי לגבי ב', ב' זה קצת כזה טענה שלא כך אוהב אותה, אבל בואו נעשה אותה. אם תינתן למונופול סובסידיה ליחידה מיוצרת, נגיד 10 שקלים כזה, ובמקביל יוטל עליו היטל קבוע באותו גודל של הסובסידיה, גם היטל של 10 שקלים. האם זה אומר שרווחיו ירדו לאפס? לא, הסובסידיה... בדיוק, בדיוק. הרי הסובסידיה ליחידה בגודל של 10 שקלים מעלה את הרווח ביותר מההיטל החד פעמי. זוכרים שמקודם השווינו למשל בין מענק חד פעמי לסובסידיה? ראינו שסובסידיה מעלה את הרווח לכל יחידה ביותר מאשר גובה הסובסידיה. אז ברור שהיטל חד פעמי בסוף לא יוריד את הרווח לאפס. אז ב' זה טענה לא נכונה. מה? לא, אבל רגע. לא הייתה סובסידיה ב-45. אל תשכחי שבמקרה הקודם היה רק היטל בסוף. לא היה שם סובסידיה. אם היו נותנים לך סובסידיה של 45 ואז היטל של 45, זה לא היה יורד לאפס. תנסי את זה בבית. לא,
נכון? ולכן מה שאני טוען, שאת מקבלת סובסידיה, רק שנייה, שאת מקבלת סובסידיה של 10 שקלים לכל יחידה מיוצרת, הרווח שלך גדל ביותר מגובה הסובסידיה. ולכן אם תתני היטל של 10 שקלים, זה אף פעם לא יוריד את הרווח שלך לאפס. זה ברור? רק אם זה אותו מספר. רק אם זה אותו סכום שבמענק הסובסידיה. לא, אם אני אומר, סתכלי, אם אני נותן סובסידיה של 10 שקלים לכל יחידה מיוצרת, ובסוף אני קובע היטל של 10 שקלים, זה לא מוריד לאפס. אם זה היה נגיד סתם 400, כי הרווח היה 400 אחרי הסובסידיה, זה היה מוריד לאפס, אבל זה לא יכול להיות אותו גובה. טוב. חבר'ה, שימו לב לטענה ג' שהיא טענה קצת אכזרית לפעמים, אבל תסתכלו, יש גם דברים כאלה. תסתכלו רגע. האם במקרה זה, אחרי זה נתעסק עם הבדיקות דם והכל, האם במקרה זה בכל רמה של תפוקה, האם זה אומר שההוצאה הממוצעת של המונופול תמיד שווה להוצאה הממוצעת המשתנה שלו ולהוצאה השולית שלו? בואו נשאל ככה, בואו נעשה את זה יותר קל, חבר'ה. מה זה הוצאה, איך מסמנים הוצאה ממוצעת? לא, הוצאה ממוצעת. AC, average cost. מה לא יודעים מה זה? למדתם מונופול טבעי. Average cost. תראו, אני רוצה להסביר. הוצאה ממוצעת בכלכלה זה average cost, שהמשמעות של הוצאה ממוצעת, קח את כל הטוטל קוסט שלך ותחלק בתפוקה. זה average cost, זה הוצאה ממוצעת. קח את כל ההוצאות, תחלק בתפוקה. סתכלו רגע. שאני לוקח את כל ההוצאות שלי, ה-TC שלי זה BQ, כולם רואים? אם ה-TC הוא BQ, ואני מחלק בתפוקה ב-Q, מה ה-AC יוצא? B, ההוצאה הממוצעת היא B. האם נכון להגיד במקרה הזה שההוצאה הממוצעת שווה להוצאה השולית? כן. כן, אתם רואים שניהם שוות ל-B? אתה יכול להסביר את זה רק? כן. לא, אני מסביר. את זה לא צריך. אתם יודעים מה? אני עושה לכם הנחה, לא למבחן. הוצאה ממוצעת משתנה זה AVC. עזבו את זה. אתם לא למדתם את זה גם כלכלה מנהלים, היום אנחנו לומדים. הוצאה ממוצעת משתנה לא למבחן, רק הוצאה ממוצעת. עזבו את AVC. אני מסביר עוד פעם. האם אתם מסכימים איתי כולם שבגלל ש-TC לינארי ויוצא מהראשית הוא BQ? עכשיו, מה זה MC? MC עלות שולית זה תמיד הנגזרת של TC לפי Q. שאתה גוזר את TC לפי Q יוצא לך B. מה זה הוצאה ממוצעת? תמיד תדעו שההוצאה ממוצעת זה קח את כל ההוצאה, תחלק במספר יחידות, מה יותר קל? קח את ה-TC, תחלק ב-Q. עכשיו, בגלל שאמרנו ש-TC הוא BQ ואתה מחלק ב-Q, זה יוצא לך AC גם שווה B. ואז אם ההוצאה השולית היא B וההוצאה הממוצעת היא B, ההוצאה השולית שווה להוצאה הממוצעת. בסדר, שזה לומדים. רק א' וג' טענות נכונות, ואתם מקודדים 2. מקודדים זה חשוב, לקודד נכון גם, לא לקודד 4 בטעות, 2. רבותיי, טכניקה, בואו נעשה איזה טכניקה של שאלת מבחן. הנה שאלת מבחן, תסתכלו. רואים את שוק הדשנים? זו הייתה שאלה מתוך מבחן שבגלל שאנחנו לא למדנו את כל הסעיפים, זו הייתה שאלה פתוחה. היו לשאלה הזאת 4 סעיפים. הורדתי לכם 2 כי בנושא של מס וסובסידיה, אלה הסעיפים הרלוונטיים. נעשה אותה ביחד. זאת ברמה של שאלה פתוחה ממבחן. 2, סעיף טריקי. אני רוצה לראות את האינטליגנטים שבכם. חבר'ה, סתכלו, זו שאלה שהיא חשובה, אני רוצה ללמד טכניקה. בשוק השני... מה? כן. מה, את זה? כן, אורי. אורי אוהב את השטויות האלה, אז הוא... סטפה זה לא אנחנו, זה לא בכלכלה היום. בחשבונות, כל אחד אחרי. בדרך כלל אורי ואני כותבים יחד, אז... טוב. אתם עשיתם חשבונות, זה שי דניאלי, לא? שי דניאלי, כן. טוב, בשוק הדשנים פועל מונופול הארי המזוהם, שמייצר דשן ייחודי הן בטבעו והן בריחו. הביקוש לדשן הוא פי שווה 72 מינוס 2Q, פונקציית ההוצאות של המונופול זה TC שווה 4Q בריבוע, עד לכאן. אתם רואים משוואות יפות, אין פה משהו שהוא מלחיץ אתכם, רוגע. ואז מגיעה טענה מספר אחת, לא טענה, שאלה אחת, שהיא גם מרגיעה, היא לא כזאת קשה. מאחר ומבדיקות שערך המשרד לאיכות הסביבה עלה, שתהליך הייצור בו משתמש היצרן מזהם את סביבתו בצורה חמורה, וגורם נזק כמעט בלתי הפיך למערות האף של אלה הדרים בקרבתו,
החליטה הממשלה להטיל על היצרן מס בגובה 9 שקלים, כמובן לצמצם השפעות שליליות, על כל יחידה מיוצרת, כך שתפוקת המוצר תרד ב-50%, התכוונו בהשוואה למצב המוצר. תרד מזאת למצב המוצר, לבריאות. חשב את גובה המס ליחידה שיביא להשגת המטרה שהציבה הממשלה נגד עיניה, והרי בחישוב כיצד זה ישפיע על היצרן, הצרכנים והממשלה. חשב כמויות, מחירים, עודף יצרן, עודף צרכן. זאת שאלה ראשונה. יפה. חבר'ה, לא נלחצים מכזה דבר. גם אם אתם רואים סיפור כזה ואתם חושכים עיניכם לרגע, חרטה בארטה. קחו טוש או עט, אני צריך את השחור, ומתחיל לרשום. עקומת הביקוש היא פי שווה 72 מינוס 2 קיו. זו הביקוש שלי, לינארי פשוט. ה-TC שלנו, 4 קיו בריבוע. עם מה מתחילים? MRMC, אני רואה שכבר אתם מורגלים, זה טוב. MR שווה. 72. איזה כיף זה אם על זה היה נגיד 30 נקודות, שרק מצא את ה-MR. MC שווה לכמה? 8 קיו. זה 8 קיו, וזה בעצם ההתחלה שלנו. וכמובן נקודת אופטימום, כל העסק הזה, בואו נתחיל לסרטט ולעשות נקודת אופטימום. הנה P, הנה Q, הנה 72, עד איפה זה מגיע? 72 חלקי 2, 36. 36 חלקי 2 זה 18, זה אומר ש-72 חלקי 4 זה אכן 18, זה MR. MC הוא 8Q. MC הוא 8Q, אמרתי לכם קודם כל אופטימום, אז שיווי משקל. שיווי משקל הוא ככה, MR שווה ל-MC, זה יוצא 72 מינוס 4Q שווה ל-8Q, 12Q שווה 72, Q שווה ל-6. זו התפוקה שיוצאת. למה זה עוזר לי למצוא קודם את ה-6? כי אני יודע ש-6 זה לא חצי, שזה שליש, נכון? מהמרחק הזה? כלומר, אם זה 18, בעין אני מחלק לשליש, שליש ושליש, זה בערך פה, פה זה התפוקה של 6. כלומר, אני מעביר את MC פה, מראשית הצירים בצורה כזאת, כאן הכמות היא 6 כמובן, כאן המחיר יהיה 72 פחות 12 זה 60, וזה מצב המוצא. מה שאתם רואים על הלוח זה מצב המוצא. בדיוק, בדיוק זה מה שאת צריכה, אבל נמתין לכולם. מה שבעצם מבקשים כן בכל הסיפור הזה, זה קודם כל, הממשלה רוצה בסיפור הזה להטיל מס, ככה שהתפוקה המיוצרת תרד ב-50%. לכמה היא תרד? ל-3. אם כרגע התפוקה היא 6, אנחנו צריכים למצוא את גובה המס, שיביא את המונופול לייצר רק 3 יחידות. אוקיי? ואז אחרי זה אומרים לכם, חשב כמות, מחירים, עודף יצרן, עודף צרכן, בסדר. בואו רגע נכשיר את המקרה. חבר'ה, איך אני עושה את הדבר הזה? איך אני מוצא מהו גובה המס? MR שווה ל-MC ועוד T. אני עושה MR שווה, נכון. MR שווה, MC ועוד T, מסכים. מה עכשיו אני עושה? עכשיו אתה מתאים. יש לך כבר את MR. את MR יש לי. אני עושה 72. מינוס 4Q שווה, מה ה-MC שלנו? 8Q. המס הוא נעלם כי אני מחפש אותו. עכשיו, עכשיו למעשה אין לך משוואה בשני נעלמים, כי מה התפוקה אתם אומרים? 3. אם התפוקה היא חצי מ-6 היא 3. אז בואו נמצא, נציב 3, ונמצא את גובה המס, תציבו פה 3. תציבו פה 3. תקבלו ככה. 72 פחות 12 זה 60. 24 פלוס T. T שווה 60 פחות 24 זה 36. חבר'ה, אם הממשלה תטיל מס על כל יחידה בגובה 36, היא למעשה תצמצם את תפוקת המונופול מ-6 ל-3. איפה זה 36? זה מתחת ל-60. פה. 30 זה בערך כאן, זה החצי, 36 זה בערך כאן. אני מעביר MC פלוס T. עכשיו, יש לי פה את נקודת האופטימום. מה התפוקה כאן יצא לנו? 3. חשוב לחשב מחירים, מחיר צרכן ומחיר יצרן. מה יהיה המחיר לצרכן? איפה אני מציב 3?
בביקוש, שימו לב, שאתה מציב 3 כאן, 72 פחות 6 זה 66. הצרכנים ישלמו 66. כמה הם נשאו בנטל? מה נטל המס על כתפיהם? 6 שקלים. מתוך 36, 6 שקלים. זה אומר שהמונופול פה אכל אותה, מה שנקרא. מפה אתה מעלה ל-36? לא. רגע, למה זה? רגע. כי בעצם המס, מה היה הגובה שלו? 36, נכון? ואם ה-MC יצא מ-0, אז MC פלוס T מאיפה יצא? מ-36, נכון? זה הקבוע. עכשיו נוצר עוד. מוריד, בדיוק. חבר'ה, אני מזכיר עוד פעם, בבקשה, בבקשה יקיריי, לא לטעות בזה. שיש לך מחיר צרכן ויש מס, כדי להגיע למחיר יצרן, אנחנו צריכים להוריד את גובה המס. מה המשמעות להוריד את גובה המס? לקחת את ה-66 ולהוריד מנו 30. עכשיו אני רוצה להראות לכם. קודם כל 30 זה מתחת ל-36. עכשיו, אפשר גם לחשב את הנקודה הזאת, אפשר להציב על ה-MC המקורית 3. MC המקורית שהמציב 3 זה 24, כלומר זה צריך להיות בין לבין, אתם רואים? זה צריך לרדת ככה, יש לי מספרים, אז אני יודע שזה בערך כאן. זה 30. זה פי יצרן שווה 30. מי יכול להראות לי על הגרף, בבקשה, עכשיו אחרי המס, את עודף היצרן, איפה הוא נמצא? איפה עודף היצרן? עודף היצרן זה פי יצרן. פי יצרן עם MC המקורי, הסתכלו, הטרפז הזה. פי יצרן עם ה-MC המקורי, זה חייב לצאת טרפז כזה, כי פה יש לי קטע. זה עודף יצרן, תכף נחשב אותו. איפה עודף הצרכן? משולש העליון, אתם כבר מרוחים בזה. לא, לא ה-VC. איפה הכנסות הממשלה? כל המלבן, שימו לב, זה גובה המס. מה המס? 36. 36, כל המלבן הזה זה תקבולי הממשלה T כפול Q. T שווה 36 זה 136 עולה? לא. מאיפה זה? תראי, אני אסביר עוד פעם. המרחק בין MC ל-MC פלוס T הוא 36. המרחק גם בין מחיר צרכן ליצרן הוא גם 36, בסדר? עכשיו תראו, אני לא יחשב איתכם עודף יצרן, עודף צרכן ועוד פעם להכנסות. זה אתם כבר מוכרים. מה, סליחה? לא יוצא לי טרפז משום. תראי לי. מה? אני אגיד לך מה קרה. מה קרה? ה-30, תסתכלי את הפרופורציה בסרטוט שלך. את רואה את ה-60 כאן? את רואה שה-36 הוא לא... הרי 36 זה אמור להיות יותר ממחצית הדרך, את רואה? זה אמור להיות 36 קצת יותר למעלה, ואז זה יוצא לך טרפז. שלא שומרים על פרופורציות, לפעמים גם לחיים זה חשוב. שימו לב סעיף שבאמת הכיף היה לראות שלמעלה מ-50% מהסטודנטים הצליחו אותו, הבאסה הייתה שרק למעלה מ-50% הצליחו אותו. אז בואו נראה את הסעיף. אנחנו כעת שפונקציית ההוצאות השוליות, תסתכלו בבקשה, זה חשוב לי. אנחנו כעת שפונקציית ההוצאות השוליות MC, שקולט את המס ליחידה שחישבת בסעיף א', כלומר MC פלוס 36, לא השתנתה, אבל פונקציית הביקוש שהשתנתה היא כבר לא 72 מינוס 2Q, היא כבר משהו אחר, תכף נבין מהי. כתוצאה מכך נמצא שבשיווי המשקל החדש, יש נקודה חדשה, הפדיון של המונופול הוא 1,600, וגמישות הביקוש היא 2 בערך מוחלט. האם ניתן לדעתכם במצב החדש לחשב את כמות הדשן שייצר המונופול ואת רווחיו? בין תשובתכם חיובית או שלילית, הציגו חישובים ונמקו אותם. חבר'ה, לא סיפור קשה, פשוט צריך לעבוד פה ולסרטט והכל בסדר. תסתכלו. יש לך עוד הזדמנות, אבל הגרף עכשיו קצת לא צריך ממש את כל הדברים. אוקיי, בסדר. אז אין לי את פונקציית הביקוש לדשן, אתם רואים את זה? אין לי את זה יותר. אני רוצה להסביר לכם מה קורה פה. חבר'ה, תסתכלו על הלוח. קודם כל, אמרו לי שפונקציית הביקוש לדשן היא כבר לא הפונקציה הקודמת, זאת אומרת, יש לי עקומת ביקוש, תמיד אנחנו בקורס זה עוסקים בעקומות לינאריות רגילות, יש לי איזושהי עקומת ביקוש לינארית, שאני לא יודע מה המשוואה שלה. עקומה לינארית שאני לא יודע מה המשוואה שלה. וכמובן, אני בגלל זה גם לא יודע את משוואת ה-MR, אבל אני יודע שה-MR זה תיכון. אבל ה-MC לא השתנתה המשוואה שלה, אבל שימו לב שאמרו לכם בשאלה
שה-MC כוללת, איפה זה רשום? הנה, כוללת המס ליחידה שחישבת בסעיף א', כלומר זה MC פלוס T, נכון? מה יצא לנו MC פלוס T? 8Q ועוד 36 היה המס, נכון? זה ה-MC. כלומר, ה-MC לא השתנתה. ה-MC מתחילה כאן מ-36, ועולה בשיפוע של 8Q. זה כמובן, אל תשכחו שזה MC פלוס T, כי זה מכילה את ה-36. ורבותיי, אתם לא יודעים את הכמות כרגע, אתם יודעים שהכמות היא Q, ואתם לא יודעים את המחיר, אתם יודעים שהמחיר הוא P. אבל מה אתם כן יודעים? יופי. קודם כל אתם יודעים ככה, חבר'ה. אתם יודעים מהנתונים שני דברים. אתם יודעים קודם כל, כמו שאמרו לי כאן, שהמכפלה, הפדיון, P כפול Q זה 1600, אני כבר ארשום את זה. ואתם יודעים גם שגמישות הביקוש בנקודת האופטימום בערך מוחלט היא 2. איפה אני מסמן את הגמישות? כאן, נכון? תמיד זה על הביקוש, כאן. כאן הגמישות שווה ל-2. שואלים אתכם, האם דרך הנתונים האלה, כי תמיד גמישות נמדדת על הביקוש. הגמישות נמדדת על הביקוש, זה בנקודה ספציפית. בנקודה ספציפית הגמישות היא 2. אתם זוכרים שהראיתי לכם את ה... איפה הגמישות שווה ל-1? באיזה נקודה? ש-MR שווה ל-0, מעלים מנח והגמישות שווה ל-1. חבר'ה, הקורס הזה נבנה, לא לשכוח את מה שהסברתי בשיווי משקל, זה תמיד ישמש אותי. גם אתם זוכרים את הנוסחה ש-ED שווה ל-P חלקי A מינוס P, אני אשתמש בדברים האלה לאט לאט. אבל בואו תראו רגע. אני מחשיך את המקרן, ואמרו לי שני דברים. אמרו לי, אחד, ש-P כפול Q, המכפלה הזאת למה שווה? 1600, זה הפדיון. עוד אמרו לי שהגמישות פה שווה ל-2. איך זה יכול לעזור לי? יש נוסחה. מה הנוסחה אומרת? מה אפשר לעשות? נכון, נכון, נכון. אז איך זה יכול לעזור לי? מה אני צריך לעשות ב-2? נכון, אבל חסר לי עוד משהו. הרי זה לא משוואה, זאת אומרת, מה שאמרת, תראו, רגע, אני רוצה להגיד את מה שהוא אמר, ושתבינו כולם. הוא אמר ש-MR שווה, לפי הנוסחה, ל-P כפול 1 מינוס 1 חלקי ED. עכשיו, מה הבעיה שלי? בסדר, יש לי את... רגע, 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 רגע. יש לי, רגע, רגע. יש לי את ED. יש לי את ED. אין לי את המחיר, אבל גם אין לי את ה-MR. כי אם אין לי את הביקוש, אין לי את ה-MR, אז כאילו יש פה יותר מדי נעלמים. משווה אותו למה? בדיוק, בדיוק. תסתכלו רגע, רק שנייה. אני יודע שיש עוד נוסחה, אבל יש לך בעיה גם עם הנוסחה השנייה. אומרת לי, איך השם? לינוי. לינוי אומרת לי שיש עוד נוסחה. הנוסחה ED, תסתכלו, זה P חלקי A מינוס P. מה זה A? מה זה A? A זה כאן, החותך. האם יש לי את החותך? לא, אבל מה שאני יודע אמר... נצר אמר בצדק. אתה יודע שכאן זה נקודת האופטימום, נכון? בנקודת האופטימום נכון ש-MR שווה ל-MC? MR שווה ל-MC? את MC אתה יודע. MC הנה, הוא 8Q ועוד 36. בואו נתחיל לסדר את זה, בואו נסדר את זה. במקום MR, אני רוצה לרשום את מה שכתוב כאן, P. במקום MR אני כותב P כפול, 1 מינוס 1 חלקי, מה לרשום פה? 2. עכשיו, ה-MC הוא 8Q ועוד 36. האם אתם מסכימים עד לכאן? כן. עכשיו בואו נפתח את הדבר הזה, זה יוצא לי ככה, חצי P שווה 8Q ועוד 36. חבר'ה, שימו לב שיש לי שני משוואות בשני נעלמים, תסתכלו, משוואה ראשונה P כפול Q שווה 1600, משוואה שנייה חצי P שווה 8Q ועוד 36, מי שיפתור את המערכת משוואות ימצא את P ו-Q, בואו תראו איזה פשוט זה. אני ממליץ לעשות ככה, הייתי כופל את כל המשוואה הזאת ב-2, מבודד את P. P שווה 16Q ועוד 72. זאת משוואה אחת שקיבלתי, זאת המשוואה הראשונה. מה שאפשר לעשות זה ככה. להציב. להציב ככה. אני אציב את ה-P, אני אציב את ה-P הזה פה. ואז אני אקבל ככה, במקום P אני ארשום 16Q, 16Q ועוד 72, כל זה כפול Q שווה 1600. חבר'ה, תראו מה תקבלו. תקבלו 16Q בריבוע, פלוס 72Q, אני אעביר את ה-1600 לאגף הזה, מינוס 1600 שווה 0. איזה משוואה קיבלתי? לא. למשוואה הזאת קוראים משוואה ריבועית, פרבולה, נכון? משוואה ריבועית פשוטה. מה הבעיה לפתור כזאת משוואה? רגע, מה? עכשיו...
עכשיו תראו, לפתור משוואה כזאת זה מאוד פשוט. או שאתם יש לכם מחשבון, או שמי שאוהב את השיטה כמוני אולד סקול, אני פותר אותה. Q1-2 אומר את המשוואה, לא יודע אם אתם, מי שיותר מבוגר למד את זה, אבל זה מינוס B. תראו, האיבר הזה זה A, B ו-C. זוכרים את זה? למדתם את זה. אוקיי. מינוס B זה מינוס 72, פלוס מינוס שורש. נכון, B בריבוע זה 72 בריבוע, תנו לי מספר. 72 בריבוע. איך? 4 כפול 16 בבקשה, כפול 1600. 4 כפול 16 כפול 102,400, נכון? חלקי, הנוסחת שורשים אומרת חלקי 2, חלקי 32. מי שיפתור את זה יקבל שתי תשובות. תשובה אחת 8 הוא יקבל, ותשובה אחת מינוס 12.5. איזה כיף זה שאתה רואה את המספר הזה, אתה מחבר אותו, ואז אתה אומר, לא יצא לו שורש, ואז אתה לוחץ ואתה רואה מספר עגול. נכון? זה אחד הדברים הכי מספקים שיש? נכון. טוב, עכשיו תראו. התפוקה, איזה תפוקה אתה בוחר? חבר'ה, איזה תפוקה אתה בוחר? ולמה? אוקיי, אני אגיד לכם משהו. מינוס 12.5, אין תפוקה כזאת. אנחנו לא מודדים תפוקה במינוס, הדבר הזה נפסל. זה כמובן שיש נוסחת שורשים, אז יוצא לך שני ביטויים. 8 זו הכמות, כלומר הכמות שיצא לנו היא 8. פה, הכמות היא 8. מה המחיר יהיה? אתם יכולים להציב, או פה, או פה. 1600 חלקי 8 זה יוצא 200. המחיר 200. אז מצאנו כמות, מצאנו מחיר, מה שנשאר לכם זה רק לחשב את הרווח של המונופול. עכשיו אני רק רוצה להזכיר משהו. כאן בדרך כלל, זה קצת אכזרי, אבל הוא כן רוצה להזכיר את זה. כשאתה מחשב את הרווח של המונופול, לא לשכוח משהו אחד. 200, אתם רואים שזה על עקומת הביקוש? זה המחיר לצרכן, יש כאן מס. צריך מה-200 לא לשכוח את זה, צריך להוריד את גובה המס. 200 פחות 36 זה 172. 164. מה שאמרת. 164 זה המחיר ליצרן. תכפילו את זה בתפוקה 8, ותורידו 4Q בריבוע, 4 כפול 8 בריבוע. יצא לכם 1056, זה הרווח של המונופול. הנה, אפשר לפתור את זה.